לאחל סבתא מזל. ואנחנו לא נרבה בדיבור, אתם פשוט תצטרכו לחכות בסבלנות בתור. וזה יפתור לך איזושהי תעלומה קטנה, אז תפתחי את זה ותוכלי להראות לכולם. וכל הברכות כבר בפנים, ככה שאנחנו נחסוך עכשיו את הדיבור. אוהבים אותך, זה נעשה באהבה רבה. תקראי. יש לי את העטיפה, אני לא צריך את העטיפה הביתה. לא לשמור את העטיפה. גם 70. אז אנחנו... וואי, ספר קיינו. תראי להם את הדף הראשון. אבא שלך אז. תראי את הדף הראשון של התמונות, אז תבינו. תראי לכולם. איזה יופי. עכשיו את מבינה, נפתרה את התעלומה, איפה התמונות? איזה יפה. כל התמונות של הנאומים של... יש שם איזה סוד. מלידה עד לידות. זה סודות שאנחנו לא יודעים? כן, אולי? זה משהו אתה טוב לשמות הברמה, קרינה. איפה התמונה מתה? יש לך תמונה מתה? על הספסל מתה? רגע, אבל שחף רוצה לתת לך נשיקה. לך תיתן לסבתא. סבתא נשיקה, כנראה תעבירי אותו אליה. סבתא נשיקה משחף. נו, נתן, דאון, תיתן פה. יאללה. יאללה. מה שאתה רוצה? עוד פעם. שתזכו לשנה הבאה, עד 120 שנה. מזל טוב. בבקשה להתקבל. בבקשה להתקבל. אני מצטערת, אבל זה גם חוזר. בבקשה. כפיים, לא, עכשיו נזכרת, כפיים. דור, עוד כפיים לסבתא. תודה רבה. טוב, נראה אחר Es barba, Caster. Es Carmen. הנה אבא יצלם אותך עוד כך הכל בסדר